ברוכים הבאים לשיעור על מזמור עין א'. מזמור עין א' עוסק, מתאר את דוד הזקן, אל תשליחני לעת זקנה, הפסוק הידוע, והוא מתאר פה את חייו, מעין סיכום וסגירת מעגל של החיים שלו, וגם ציפיות מה הוא אומר כאיש זקן לקראת העתיד, עד אגיד לדור איך הוא רוצה שהדורות הבאים ימשיכו את המסורת שלו. הוא בעצמו מבקש להגות בתהילתו של השם לעתיד, ועם זה הוא חותם את המזמור. המזמור הזה מתאפיין על ידי כמה וכמה דברים, וננסה עכשיו להבין את עולמו הפנימי הרוחני של המזמור. א', אין לו פתיחה. הוא מתחיל מיד, בכה השם חסיתי. בלי הפתיח של דוד או מזמור או משהו כאין זה, מיד בכה השם חסיתי. נראה שהוא המשך של המזמור הקודם וגם מאוד מאוד דומה לו מבחינת הלשון והרעיון. עמוס חכם מתאר אותם יחד כשני מזמורים, שניים שהם אחד. המזמור בהתחלה מתאר בקשה להשם להציל אותו. זה תיאור של מצוקה, אבל מהר מאוד התיאור הזה של, של, של בקשה להצלה עובר מפסוק ד' עד פסוק י' ג' לתיאור שהשם אכן הציל אותו מנעוריו לאורך כל החיים שלו, לבעצם לא רק מנעוריו אלא גם מבטן, ממעי אמי. אני יכולתי לסמוך עליך בך תהילתי תמיד. כל החיים שלי עזרת לי. וכיוון שעזרת לי בעבר והצלת אותי, אתה גם בטוח תציל אותי להבא. במזמור מפסוק י"ד, באמצע המזמור בערך, הוא אומר, לא רק בעבר זה היה ככה, אלא אני רוצה להמשיך עם זה, ואני תמיד אייחל, והוספתי על כל תהילתך. והוא רוצה להתמיד בזה, והוא מתחייב לספר את נפלאות השם גם לדורות הבאים, גם כשהוא זקן. י"ז אומר, אלוהים, לימדתני מנעוריי, ועד הנה אגיד נפלאותיך. מצעירותי לימדת אותי, ואתה ממשיך עד עכשיו, ואני לכן, למרות שביקשתי אל תשלחיני לעת זקנה, הוא אומר, וגם עד זקנה ושיבה, אלוהים אל תעזבני, אתה תמשיך כדי שאני יכול, עד אגיד זרועך לדור, אני יכול לספר את גדולתך, את מעשיך, גם לדורות הבאים. ואת זה הוא מתחייב לעשות מפסוק י"ט עד למעשה סוף המזמור, שהוא רואה פה את הגדולות שהשם עושה, אשר הראיתני, לשון רבים, אשר הראיתנו, קרי וכתיב, והפסוקים האלה משקפים שזה מצד אחד סיפור המשורר, אבל הוא בעצם רוצה לשקף אחרים, הוא רוצה לשתף אחרים, ואם אתה עשית גדולות, פסוק י"ט, הרי גם תיתן לי את הגדולה שלי, תרב גדולתי. ואם כך הוא מבטיח בשמחה בסוף, גם אני עודך בכלי נבל, עמיתך אלוהי, אזמרה לך בכינור קדוש ישראל, ואני אמשיך לשיר ולזמר, תרננה שפתי, כי אזמרה לך בנפשי אשר פדית, הצלת אותי, ברוך השם, טוב לי, ואני מרגיש פדות הנפש. גם לשוני כל היום תהגה צדקתך, ואני אמשיך להגות בצדקתך, כי בושו, כי חפרו מבקשי רעתי, וכל הרעים זה מאחוריי, הם מתביישים, וחרפה להם, חפרו מבקשי רעתי, והוא רואה לקראת עתיד טוב יותר. זה אם כן סיפור חיים, ויש לנו במזמור המון מושגים שמשקפים תקופה של זמן. זמן ביוגרפי בחיים שלו, למשל, מנעוריי, שמופיע גם בפסוק ה' וגם בפסוק י"ז, מנעוריי, הוא אומר כל היום, מופיע מספר פעמים, כל היום תפארתך, כל היום תשועתך, כל היום תהגה צדקתך, תמיד אני אעשה ככה. הוא מתאר את ה, כפי שאמרנו, מבטן, ממעי אמי, לעת זקנה, ככלות כוחי, יש פה עניין של חיים, הזמן של החיים, הוא מסכם, הוא משקף את כל החיים שלו, סגירת מאגר על כל החיים שלו. זה המסגרת הזמנית והאופי של המזמור, כל מה שעשית לי, אני רוצה להעביר את זה, מה ש...
כל מה שעברתי בחיים שלי, אני רוצה להעביר את זה לדורות הבאים. המסגרת של המזמור היא אל אבושה לעולם, פסוק א', כי בושו כי חפרו מבקשי רעתי. אני לא אתבייש כי ברוך השם אתה שומר עליי, אבל שונאי שרצו להשמיד אותי, הם כן יתביישו, וגם באמצע המזמור המושג הזה יבושו, יכלו סותני נפשי, פסוק י' ג' מופיע, ואם כן בצורה מאוד ספרותית יפה, המילה הזאת מעצבת את המזמור. המושג צדק מופיע חמש פעמים, בהתחלה בצדקתך, תצילני ותפלטני, והצדקתך שמצילה אותי, אני מתחבר אליה, פי יספר צדקתך, פסוק תת ואב, אזכיר צדקתך לבדיך, פסוק תת זין, וצדקתך אלוהים עד מרום, פסוק יוטט, עד שלבסוף הוא מבטיח, ולשוני, גם לשוני, כל היום תהגה צדקתך, כי תחושת הצדק שלך היא מובילה אותי ומנחה אותי לאורך כל החיים. תופעה מאוד יפה ועדינה היא שהמושג תהילתי בהתחלה מתייחס לתהילתו של המשורר, פסוק ו', בך תהילתי תמיד. מה שאני יודע להלל זה תמיד אליך, תהילתי אליך. ובהמשך הוא אומר, בפסוק ח', ימלא פי תהילתך. הפה שלי מלא לתהילה שלך. תהילתי, תהילתך. והוספתי על כל תהילתך בפסוק י' ד', אני מוסיף על התהילה שלך. דהיינו, תהילתי ותהילתך מתחברים ונפגשים. כנ"ל המושג גדולה. שמופיע בפסוק יוטט, וצדקתך אלוהים עד מרום, אשר עשית גדולות אלוהים מחמוך. אתה עושה דברים גדולים, אבל הוא מבקש לעצמו הגדולה של השם, פסוק קו א', תרב גדולתי. אני אגדל בגדולה שלך, בכך שאני מתאר את גדולתך, אני גדל, וככה הוא מתחבר, לקדוש ברוך הוא. אם אמרנו על הזמן, שהמשורר מצד אחד מרגיש בפסוקים ת' בפסוק ת' הוא מרגיש את סוף חייו, השעון הביולוגי מסתיים, אל תשליחני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני, והוא מרגיש בערב חייו, הוא מרגיש שהוא הגיע לסוף, התחושה הזאת של עת זקנה וככלות כוחי נהפכת בפסוק י' ח' לעתיד. וגם עד זקנה וסיבה, אלוהים אל תעזבני. עוד פעם אותו מושגים, אל תשליחני לעת זקנה ככלות כוחי, אל תעזבני, כי בסוף שם הוא אומר, עד אגיד זרועך לדור. אני חושב הלאה, אני רוצה לפרסם ולהלל את שמך להמשך, לדור הבא, ולהמשיך עם המסורת גם שאני זקן. אם כך ראינו, שהעולם הפנימי של, של המזמור הוא כל חייו השם הצלת אותי, והוא מסכם את כל חייו והוא רוצה להמשיך את כל מה שהיה לא בעבר לדורות הבאים. והנה יש לנו תופעה מדהימה במזמור הזה. נעסוק עכשיו בהקשריות עם מזמורים אחרים הסמוכים וגם רחוקים בספר תהילים. מזמור זה מצטט המון מקבילות מהספר הראשון. ולא רק מילה פה או שם, אלא פסוקים שלמים ממש מצוטטים מהספר הראשון. בעקבות כך, חלק מהפרשנים הגרמנים לפני כמאה שנה אמרו שהמזמור הזה הוא עלוב, הוא דל, אין לו חשיבה מקורית משלו, הוא רק מצטט, וההפך הוא נכון. המזמור הזה גדול בכך שהמשורר יודע להתחבר להחיות את החוויות שלו מהעבר, את הדז'ה וו שלו, אבל כבן אדם זקן שמסכן את החיים שלו, הוא כותב את ספר הזיכרונות שלו כאילו, מה עבר על החיים שלו, איך הוא רוצה את זה להבא, הוא מצטט המון עם קצת שינויים ונותן לזה משמעות לדורות הבאים. ולא עוני יש פה אלא אושר, אלא מה צריכים לדעת לקרוא את זה נכון. ראינו שכל מזמור עין הוא למעשה ציטוט.
כמעט מילולי של מזמור מם, זה השיעור הקודם, ואותו דבר נכון שמזמור עין א' הוא ממשיך לצטט מהספר הראשון, ויש פה הרבה ציטוטים במיוחד ממזמור כ' ב', למד א', למד ה' ולמד ח', כפי שנראה. ואם כך, מה שנאמר במזמור עצמו, אלוהים לימדתני מנעוריי ועד הנה אגיד נפלאותיך, אתה לימדת אותי מנעוריי, זה בדיוק מה שהוא עושה. הוא מסכם ומצטט את כל הלימודים ואת המסרים שלו מנעוריו, וגם עד זקנה ושיבה, אלוהים אל תעזבני, עד אגיד זרועך לדור. ואני גם בעת זקנה שאני אמצא עכשיו, וחלילה אל תשליחני לעת זקנה, ככלות כוחלי אל תעזבני, אבל הוא רוצה להמשיך בזה בדיוק עם המסרים האלה. ונראה עכשיו את המקבילות, לא אפרט ואסביר את כולם, אם כי יש פה עושר בלתי רגיל ונפלא, נתייחס בעיקר למקבילה של עין א', במזמור שלנו, שלושת הפסוקים הראשונים, שהם מצטטים את פתיחתו של מזמור למד א'. שם נאמר למנצח מזמור לדוד, בך השם חסיתי על לבוש על העולם, בצדקתך פלטני. והוא מבקש שם, חטא אליי אוזנך מהרה, הצילני. זה לשון בקשה. והוא אומר, היה לי לצור מעוז לבית מצודות להושיעני. מעוז זה מקום חזק, ולבית מצודות צדים אותי, וזאת מצודה שאי אפשר לתקוף אותי שם להושיעני, כי סלעי ומצודתי אתה, אתה המצודה שלי, כי אתה מעוזי, אתה מעוז שלי, אתה עוצמה שלי. אנחנו שומעים פה הבן אדם בשדה הקרב, האויבים שלו, ויש לו מעוז ובית מצודה. במזמור עין א' הוא מצטט בדיוק את הפסוקים האלה, ועושה כמה שינויים קטנים. בך השם חסיתי על לבוש על לעולם. זו התפילה הכללית שלי. ועכשיו במקום לבקש בצדקתך פלטני, הוא אומר בצדקתך תצילני ותפלטני. אני בטוח שזה מה שאתה עושה. זה לא לשון בקשה, אלא לשון זה מה שאתה עוד מעט הולך לעשות. כבר לא מתוך תפילה ומצוקה, תפילה בזמן מצוקה וסכנת חיים, אלא הוא אומר, אני בטוח שאתה תציל אותי ואתה תפלט אותי ותפלטני. הטה אליי אוזנך והושיענו, שוב הוא מבקש. ובמקום להגיד, אתה היה לי לצור מעוז, הוא אומר, היה לי לצור מעון. זין ונון סופית רואים, נראים מאוד דומה, אבל אין כאן טעות דפוס שמישהו משך את האות יותר מדי למעלה. יש פה פילוסופיה ופסיכולוגיה שונה. אם שם הוא ביקש מעוז כי הוא במצוקה, מעוז ומצודה, פה הוא מבקש מעון. מעון היית לנו, אתה בית שלי, יש קרבת אלוקים, אני שוכן במעון של השם. לבוא תביד ציווית, תמיד ציווית, שאנחנו באים לבית שלך, להיראות פני השם, לעלות לרגל, לבנות את ירושלים. אם כן, מה שהיה במזמור למד א', ביטוי לשדה הקרב והצלה, נהפך במזמור עין א', למקום של קרבת השם, שאני תמיד בא לשם, מעון לבוא תמיד ציוויתה. אז ההבדל העדין הזה, שרוב הפרשנים לא שמו לב אליו, כי הוא נראה כתב דומה והעתקה והסברים מהסוג הזה שאני לא מקבל, יש פה תוכן ופילוסופיה ופסיכולוגיה שונה, שם זה לברוח מהאויב ופה זה להתחבר בקדוש ברוך הוא. ויש בה, כפי שרואים בטבלה, יש פה עוד ועוד מושגים שהם אופיינים למזמור עין א' ואופיינים למזמורים הקודמים בספר הראשון. אל תרחק ממני. לעזרתי חושה מופיע רק שם, בפסוקים שלמים, או התחביר לפחות שלם, יבושו ויחפרו מבקשי נפשי, ייסוגו אחור ויקלמו חפצי רעתי, בצורה קצת שונה, זה מופיע מהספרים הראשונים, מהספר הראשון, גם במזמור זה. ואם כן, יש פה אכן סיכום של החיים של דוד המלך. הוא סוגר מעגלים, רואים פה בן אדם זקן, שיודע להתבונן היטב בעבר שלו, לצטט את עצמו ולתת לזה קצת אופי אחר על ידי שינויים קטנים ביותר. אם זה אם כן הקשר של מזמור עין א', מה שמתחבר אלוהים לימדתני מנעוריי, ואנחנו זוכרים מהספר הראשון
את נעוריו של דוד, הרי כפי שראינו בשיעור המבוא לסמכתת עין ב', הרי המזמורים קשורים זה בזה, ולא נחזור על המקבילות האלה שכבר הזכרנו אותם, מושגים שקשורים לישועה, ואני אני ואביון, צדקת השם ונפשי אשר פדית, מתחבר מאוד מאוד יפה לרצף בין מזמור סמכתת עד לעין ב'. אם המשורר סיכם את החיים שלו, עד אגיד זרועך לדור, גם בזמן זקנה ושיבה, אל תעזבני, עד אגיד זרועך לדור. מה קורה לדור הבא? איך אני מספר את זה לדור הבא? הרי אין לנו דוגמה יותר ביוגרפית ואישית של דוד המלך, דוד הזקן, שעכשיו מעביר את המסר שלו לדור הבא. לשלמה, אלוהים משפטיך למלך תן, וצדקתך לבין מלך, זה פתיחת המזמור הבא, איך שהוא מעביר את זה לדור הבא, ואת זה נראה בשיעור הבא.